Easier. And if you hear this and then go on bend your back, go on bend your knees, baby shake it. בואו נכין את זה. שמים 3-4 מלפפונים. זהו. סום סום. עכשיו תראו אותה פותחת את המלפפון. די! אני עושה את זה נטו כי אני יודעת שאף אחד לא יראה את זה. והיא לוקחת ביס גדול גדול מהלפלפלון. תסתמי כבר. איזה ביס מהלפלפלון. איזה ביס מהלפלפלון, זה לא טעים לה, רואים על הפנים שלה. מה את מתלהבת מהטרנד? זה פאקינג מלפפון עם גבינה. וזה טעים. כי זה מלפפון עם גבינה. וזה טעים. כי זה, את אוכלת את זה לארוחת בוקר. מלפפון עם גבינה, פשוט בצד. טעים. מלפפון עם גבינה, זה טעים לה. יאללה, את יכולה לזכור את זה, אני שמה שירים, ביי.